זה צ'אן, זה לא רק כדורגל. תתפלו! פעם אפילו הקיצר אדריאנוס היה עורך פה שופינג, מסתובב בגן. פשוט גן לאומי מהליג הלאומי. בית-שאן הייתה עיר הקיץ של העולם העתיק. מכל האימפריה הרומית היו באים לראות תיאטרון, גלדיאטורים, בתי קפה, שנקין! והכי חשוב, 7 דונם עם סאונה, כלול בדיל! כאן יואב טולקר, רחוב פלדיוס, בית-שאן. ועכשיו כרטיס חופשי שנתי אוצר הגנים ובחצי מחיר למחזיקי ישראכרט. יש רגעים שבהם הייתם נותנים הכל בשביל שיחת טלפון. הלו? עם סלקום בונוס תענו מטלפון במחיר מדהים וממחיר השיחה הנמוך ביותר בישראל. לפרטים 1-77-022-1052. פיצה שלום. שלום, אפשר אולי להזמין פיצה לצומת קספינה? היום הכל כל כך פשוט. סלקום, מדבר לכולם. מבחן השנה, 14 מכוניות משפחתיות השתתפו במבחן הענקי שפורסם בשבועון המכוניות היוקרתי אוטוקאר. והמנצחת היחידה, פז'ו 306, הצטרף לחגיגות המיליון של פז'ו ותרוויח עד 6,000 שקלים וצא עם פז'ו מנצחת. המהפך מתחיל במבצע חדש, 2 במחיר 1. על כל שיחה ללוס אנג'לס, מיאמי, לונדון, פריז, מדריד ואנטליה, תקבלו שיחה נוספת בתקופת המבצע לאותה עיר באותו סכום על חשבוננו. ראשון, לראות ולא להאמין. הקוסמים הגדולים בעולם, על במה אחת, במופע קסמים מהפנט. הקוסמים הגדולים בעולם, ראשון. הוא חזר מהתופת וחיפש הבנה. We don't want guys like you understand. מישהו ישלם על זה. סילבסטר סטלון, משחק הדמים, ראשון, 9:50. איזה חבר'ה לצי מנה, קדימה לחוסנה!